שחובה על כל יהודי ללמוד את כל התורה כולה. ומי שלא למד את כל התורה כולה, יתבעו אותו בשמיים. למה הוא לא למד את כל התורה כולה? כל התורה כולה זה אומר, כל התנ"ך, זה אומר כל המשניות והגמרא, תלמוד, בבלי, בירושלמי, בשולחן ערוך, במדרשים, את כל התורה כולה. אתה שומע מורי יחיה? יופי. אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. עכשיו תקשיבו, אחד לומד, תלמיד חכם גדול, לומד ימים ולילות, אבל הוא חיסר חלק מסוים שהוא לא הגיע אליו. הוא יגיע למעלה, ילמדו אותו וירחיבו לו את הידיעות רק במה שהוא למד. מה שהוא לא למד לא ילמדו אותו. זה חיסרון לנצח. לעומת זאת, מי שלמד קרא בגרסה. אדם גורס 7 דפים ביום, גורס, קורא מה שכתוב, אפילו בלי הבנה. אם הוא מבין, אם הוא לא יתעכב, אבל הוא אמר את כל המילים הכתובות, בשנה הוא גומר את התלמוד. כשהוא יגיע למעלה, ילמדו אותו את כל התורה כולה. וזה שלמד כל הזמן, יומם בלילה, אם חסר לו חלק, לא ילמדו אותו. אז החפץ חיים אומר, קודם כל שאדם ילמד בגרסה. לגרס אינש בהדר לסבר. קודם כל לגרוס. לקרוא 7 דפים ביום זה לוקח שעה בערך. אתה גומר את הש"ס, יש לך תורה שבעל פה, תורה שבכתב, ילמדו אותך הכל. רבי עקיבא עד גיל 40 היה בור בעם הארץ, לא יודע צורת אות. והוא התחיל ב-24 שנים, הוא נהיה רבן של כל ישראל. והיה לו 24,000 תלמידים כבר, תנאים קדושים. ביניהם רבי מאיר, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסף וכו'. אז אפשר להספיק הרבה. יש אצלנו בקהילה, קהילת קפז, ילדים שעד גיל 13 מסיימים את הש"ס, לא בגרסה, בלימוד, ואת המשניות, יש אחד מהם שיודע את כל המשניות בעל פה, את כל המשניות. כל המשניות. אז אם ילד יכול מגיל 8, 9, עד גיל 13 ללמוד את כל המשניות בעל פה, אז יחיה, מי לא יהיה טרוד בביזנס, יכול לדעת גם כן. כי יחיה יודע את הפרשה, נתנו לו בסמים, והוא למד. אז זאת אומרת, אדם יכול בחייו ללמוד את כל התורה כולה. אז צריך לעשות סדר. סדר. לומדים נגיד כל יום, רבע שעה. תנ"ך, מההתחלה עד הסוף. לומדים רבע שעה מדרשים, עוד רבע שעה הלכות, עוד רבע שעה ירושלמי, ועוד שעה בבלי. בשנה את התלמוד אתם גומרים, ואת השאר עוד שנה, שנתיים אתם גומרים הכל.
3-4 שנים מקסימום, כל התורה עברה דרך המוח שלכם. כשתגיעו למעלה, את כל התורה ילמדו אתכם. וזה חובה. שואלים אותו, קראת? שנית? תלמוד? זה אפילו מעשה בראשית ומעשה מרכבה. אתה לא מבין זוהר, נכון? אבל אם אתה תקרא בגרסה, שם יסבירו לך הכל. בקיצור, חבל לבזבז את הזמן בחיים, וצריך לתפוס את זה ברצינות, ולהתחיל. לא יקרה שום דבר רע, רק דברים טובים. ומי שרוצה לקיים מצוות, הקדוש ברוך הוא מסייע. הבא לטהר, מסייעים לו. ואם אדם רוצה ללמוד, הקדוש ברוך הוא נותן את כל הכלים בשביל זה. היה רב גדול בשם הרב בנגיס. הוא היה אב בית דין בעדה החרדית בירושלים. בזמן החזון איש. זכר צדיקים לברכה. והוא גמר את הש"ס 101 פעם. וכל פעם הוא עשה סיום. אבל בסיום הוא לא הזמין הרבה. קבוצה קטנה, סיום. פעם אחת הוא הזמין אולם. וכולם שאלו מה נשתנה הסיום הזה משאר הסיומים. אז הוא אמר, את הסיום הזה סיימתי ב5 דקות. מה? איך אפשר לסיים ש"ס ב5 דקות? הוא אמר להם, כל 5 דקות פנויות הייתי ממשיך מאותו מקום שהפסקתי. נגיד עומד תחנת אוטובוס, עד שהאוטובוס מגיע כמה דקות, עוד כמה מתקדם שורות. קופת חולים, עוד כמה דקות. רמזור, עוד כמה דקות. כל פעם היה לו פורמט כיס, ש"ס קטן. וכל הזמן הוא ניצל 5 דקות. במשך שנים, מ5 דקות, 5 דקות, 5 דקות, הוא סיים את הש"ס. לא לבזבז 5 דקות. 5 דקות זה המון זמן. הרי כל מילה שאנחנו מוציאים, על כל אות זה נחשב תרי"ג מצוות. כל אות. זאת אומרת, אתה יכול בפה שלך לעשות מצוות אין סוף. אין סוף. פעם הייתי באנגליה ואמרו לי, תשמע, פה זה בית כנסת שלא אוהבים שמדברים הרבה, אז יש לך בדיוק 5 דקות. אחרי 5 דקות, אם אתה לא יורד לבד, מורידים אותך. זהו. מה אני יכול להגיד? אני רגיל לדבר שעה, שעתיים, הוא אומר לי 5 דקות. מה 5 דקות? אמרתי להם, טוב, תשמעו, אני אגיד לכם. הגאון מווילנה על הירושלמי בפאה אומר שדבר אחד מן התורה שקול כנגד כל התורה כולה. והוא אומר שעל כל מילה זה נחשב תרי"ג מצוות. ההידרא זוטא אומר שעל כל אות זה תרי"ג מצוות. זאת אומרת, אם אני אומר תנא דבי אליהו, תנא זה 3, דבי זה 3, אליהו זה 5, 11 מצוות כפול תרי"ג, זה כשאמרתי רק תנא דבי אליהו. חפץ חיים אומר שהוא בדק בשעון כמה מילים אדם אומר בדקה. יצא לו 200 מילים. 200 מילים, כל מילה בממוצע 4, זה 800. כפול תרי"ג, זה כ500,000 מצוות בדקה. כמה אני מדבר? כבר כמה דקות.
500,000 מצוות בדקה. בשעה כפול 60 זה יוצא 30,000,000 מצוות בשעה. אומר הברטנורה על המשנה, מצווה גוררת מצווה. כל העושה מצווה בשמחה זה עוד מצווה. יוצא בשמחה 60,000,000 מצוות אם אתה שמח שאתה לומד. ואם יש לך כאבים, יש לך צער, פי 100. אז זה 3 טריליון. ואם זה בשבת, כפול 1,000. וזה כשאתה לומד לבד. ואם אתה לומד עם עוד אחד, זה כפול 2. ואם אתה לומד בשיעור, זה כפול האנשים. ואם זה בלילה כשכולם ישנים, אתה מקבל שכר כנגד כולם. בקיצור, ביליונים של מצוות שאדם יכול לעשות בשעה. ואם זה כמה שעות הוא לומד בשבת. אנחנו קמים ב-1 בלילה ולומדים כולם מ-1 בלילה בשבת עד הנץ, מתפללים. אומרים גם דרשה אחר כך, אחרי הצהריים, כל השבת. אז זאת אומרת, אם אדם מבין כמה יש בלימוד תורה. אמרתי להם, היה אחד שבא לעשיר ואמר לו, רוצה תרומה. אז הוא נתן לו $18. הוא אמר לו, אתה עושה צחוק, אתה נותן לי, אני באתי מחוץ לארץ, מה אתה רציני? אמר לו, טוב, יאללה, בשבילך 36. אמר לו, אין דבר כזה, אני לא יוצא מפה עד שאני מקבל $500,000. אתה עשיר גדול, אתה נותן לי $500,000, ויכוחים פה ושם וזה וזה. בסוף, נתן לו $250,000, $18. רק שיתפטר ממנו, שילך, הבן אדם לא הולך. אמר לא, $250,000 זה לא, אני חייב $500,000, אני לא יוצא מפה. בקיצור, ויכוחים פה, שם, בסוף אמר לו, טוב, אני מוכן לצאת בתנאי שאתה מוחל לי. מה עכשיו? אמר לו, אני רוצה שתמחל לי. אומר לו, למה? אומר לו, כשתגיע לעולם האמת, ואתה תראה כמה הפסדת שלא נתת לי עוד $250,000, אתה לא תמחל לי. אז לכן אני רוצה מעכשיו שתמחל לי, על זה שאני לא אונס אותך להביא לי עוד $250,000. הבנת? זהו. אמרתי להם, הנה, לפני 5 דקות, אני יורד, אבל אני מבקש שתמחלו לי. כי אחרי שתראו שאני צודק בחשבון כמה ביליונים של מצוות מדברי תורה יוצא, אז זהו. אמרו מחול לך, וירדתי. מחלו לי. טמבלי. בקיצור, אדם צריך לדעת הערך של המצוות, לא יודעים אנשים. לא יודעים, יקריי מפנינים, מכהן גדול שנכנס לקודש הקודשים לפני ולפנים, יקריי. ממזר תלמיד חכם עדיף על כהן גדול עם הארץ. ממזר, שזה האדם הכי נחות שיש בעם ישראל, ממזר, אבל אם הוא תלמיד חכם, הוא עדיף על כהן גדול שנכנס לפני ולפנים והוא עם הארץ. מה עושה אותנו שונים אחד מן השני? לא כסף ולא כבוד ולא דירות ולא מכוניות. מה יש בפנים? אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. תלמודו בידו, כן. מה השאלה? למדת מקרא? כן. למדת משנה? כן. תלמוד? כן. איי. אתה הולך עם ביטחון למעלה.
וממה? גרסה. תתחיל עם גרסה. ואחר כך יהיה לך כזה חשק ותאבון, להבין כל דבר, ולהיכנס. כל הבעיה שיצר הרע אומר שאתה לא יכול, שאין לך זמן, איפה הראש שלי, אני לא קולט כלום, אני לא זוכר כלום, חבל על הזמן, בשביל מה אני זה, אני לא בנוי לזה, יש אנשים בנויים לזה, אני לא יודע, הכל זה עצת היצר. אתה חייב, אתה לא עושה טובה, חייב, כל יהודי חייב לדעת את כל התורה כולה. למה ירדנו לפה? עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אם היה עכשיו מעמד הר סיני, והיה משה רבנו בדור, והיה שואל אותנו, אתם מוכנים לקבל את כל התורה כולה, ללמוד אותה ולקיים אותה? מה היית אומר יחיה? היית אומר כן? שגרון אתה. שגרון. אתה יודע למה אתה שגרון? כי הנה אתה כבר חי, בן כמה אתה? 45. ועוד לא גמרת את כל התורה. והם בהר סיני קיבלו את התורה ולמדו אותה במשך כל 40 שנה. למדו את התורה עם משה רבנו, וכל אומרים נעשה ונשמע. ועשו. אז איפה אתה? נו, איפה? כמה אתה גמרת מסכתות כבר? כמה? אתה מבין? אז אם היו שואלים אותך, אתה מוכן לקבל את התורה? היית אומר לא! לא, האמת לא. אני לא צריך לשאול אתכם, כי אני רואה שלא גמרתם את התורה. הייתי אומר כן, אבל הייתי נופל בפח אחר. לא היית נופל בפח, לא היית אומר כן. לא היית אומר כן, הנה עכשיו. אני לא משה רבנו, אבל אני אומר לכם מה שמשה רבנו שאל את העם. מוכנים או לא מוכנים? אמרו כולם, נעשה ונשמע. מעשו. אז למה אתם לא לומדים את כל התורה כולה? בשביל מה קיבלנו את התורה? שאלה טובה, נכון? אז זה אומר שיש בעיה. יש לנו בעיה, יצר הרע עבד עלינו, שאנחנו לא מסוגלים, לא יכולים, לא פנויים. אם הייתי פנוי והיה לי אמצעים והיה לי אפשרויות והייתי אז הייתי יושב, למה לא? אבל גם אין לי את הכוח לשבת כל הזמן. הנה נתתי לכם עצה, שעתיים. לא 8 ולא 16, שעתיים. תתחילו ותראו שתוך 3-4 שנים גמרתם את כל התורה. וכשתגיעו למעלה, תהיו יותר חשובים אפילו ממי שלומד תורה באמת, אבל לא סיים אותה. כי זה מה שקובע. ויש לי סרטון שנכנסתי לרב קנייבסקי, לרב אלישיב, לרב שטיינמן, ושאלתי אותם, ללמוד 7 דפים בגרסה טוב או לא טוב? זי גזונד. החפץ חיים אמר ככה? מה אמר לי הרב קנייבסקי? כן, נכון, הוא אמר ככה. והוא בעצמו לא היה יודע ללמוד טוב בהתחלה, וזה העצה שנתנו לו, והוא למד 7 דפים בגרסה רק בהתחלה. הוא, הרב חיים. ואחר כך כל שנה הוא גמר את כל הבבלי, כל הירושלמי וכל הרמב"ם. כל שנה הוא עשה סיום בפסח. נו, הוא היה לו תלמיד מוצלח. אתם שומעים? הוא בא לאבא שלו ואמר לו, אבא אני לומד ולא מבין. אמר לו, לא צריך להבין, צריך ללמוד. אז הוא חזר ללמוד. תראו מה יצא ממנו. שר התורה, אין מקום בתורה שהוא לא היה מונח. אתה שואל אותו בכל מקום, הוא עונה לך וכתב ספרים, מה שאף אחד לא התעסק בהם. וזה בגלל שהקדוש ברוך הוא רואה שאתה מתאמץ, הוא פותח לך את השכל, פותח. הזוהר אומר למה זה דומה? אחד רוצה להתחתן עם איזה בחורה, ראה אותה, בא אליה לכיוון הבית, בחוץ, הביא גיטרה, התחיל לנגן,
מנגן שתפתח את התריס, שתראה אותו. מנגן שבוע, לא פותחת. אחרי שבוע, פתאום הוא רואה שלב אחד עם מציצה. לראות מי זה מנגן. הוא התלהב כל כך, הלך הביא תופים. והתחיל עם תופים, דגדומבה. ואחרי כמה ימים עוד שלב היא פתחה, והביא תזמורת, ומקהלה, ודרימה, וזה. בסוף הוא ראה אותם לא קומתה, הציעה לה נישואין, והיא הסכימה והתחתנו. יפה? אומר הזוהר הקדוש ככה התורה. התורה מסתכלת אם אתה מחזר אחריה. אתה לומד, מנגן, ולומד, לא מבין. מלומד, לא מבין. ולומד, פתאום הופ, מבין. איך אתה מבסוט. קבל חשק. ממשיך, לומד, הופ, עוד פעם היא פותחת לך עוד, ואתה מבין עוד יותר, ולאט לאט פותחת לך עד שאתה שוחה, ומבין, מאושר, רוקד ושמח. ככה התורה, היא רוצה לראות שאתה מחזר אחריה. אם אתה מחזר אחריה, תורה ציווה לנו משה, מורשה, אל תקרא מורשה, אלא מאורסה. זאת האישה שלנו האמיתית. מאורסה, אירוסין, עם התורה. ואנחנו צריכים לקיים את כל התורה כולה, אבל צריך קודם ללמוד אותה. אז הנה נתתי לכם עכשיו צעדה לדרך, 2 שעות ביום, תחליטו, תזכרו אם משה שואל אתכם, אם הייתם אומרים לו בפקפוק אפילו, תראה, אז אתם לא שייכים לעם ישראל. כי עם ישראל אמרו כולם פה אחד, נעשה ונשמע, והם עשו. ואם אתם מפקפקים וחושבים שאתם לא יכולים, או לא מעוניינים, אתם בבעיה. אמרתי לכם שאני אביא לכם פצצה. עכשיו לא תוכלו להגיד לקדוש ברוך הוא, לא ידענו, חשבנו שזה רק תלמידי חכמים, חשבנו שזה רק החזון איש והחפץ חיים והבן איש חי, ככה חשבנו, אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו לא זה, אנחנו שיעור פעם בשבוע, זה מספיק לנו, אנחנו לא קולטים. לא צריך לקלוט, צריך לקרוא. לגרס אינש, בהדר לסבר, קודם כל לגרוס. כמו שיש גריסים, לוקחים, שמים במיקסר, ומקטינים את זה, גרסה, זה עדיין לא קמח, ואחר כך קמח. הגאון מווילנה אמר, אם אין קמח, אין תורה. מה פירוש? אם התורה שלך זה לא כמו קמח, כל גרגיר וגרגיר בנפרד, אלא יש לך עוד גושים, זה עדיין לא התורה. התורה צריך להגיע למצב שכל דבר בפני עצמו אתה יודע אותו. יכולים. אם עם ישראל קיבלו את התורה, והשם שמח עליהם, ולא רק זה, הוא אמר מי ערב לי שתקיימו את התורה? אמרו אנחנו, אמרו האבות, אמר לא. בסוף אמרו הילדים שלנו, אמר זה כן. מפי עוללים יונקים ייסדת עוז, ואין עוז אלא תורה שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אז אתם הייתם ילדים, נכון? אז ההורים שלנו הבטיחו שבזכותכם, בזכות הילדים, הילד יחיה, בזכות הילדים. השם נתן את התורה, הוא שמח עליך. שאתה תסיים את כל התורה כולה. בסדר הפצצה? עכשיו תפוצצו את זה אצל אחרים גם, יהיה לכם זכות.
כי אם יהיה עוד אחד שיתפוצץ ויבין את זה ויעשה, כל התורה שלו תהיה שלכם. אתם שומעים? גם אם לא תעשו את מה שאני אמרתי, אני מקבל שכר עכשיו כנגד כולכם. חשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, כמי שעשה. אז אני עברתי לכם את המסר. זה כמו בן אדם בא לעני שהוא רעב, הביא לו מנה פלאפל והוא לא אכל. הוא נתן לו מנה פלאפל או לא נתן לו? זה שהוא לא אכל, בעיה שלו. אבל מנה פלאפל נתתי לכם היום את כל התורה לקיים וללמוד. תלמדו או לא, אצלי זה בקופה. ביי ביי. צריכות כוונה. אדם שלא מתכוון שהוא הולך לעשות מצווה שציווה השם, הוא לא קיים מצווה. אתה צריך להתכוון שאתה עושה את המצווה. אז כל מצווה צריך להתכוון. קדיש זה מצווה דאורייתא של ונקדשתי בתוך בני ישראל. כל מקום שיש 10 יהודים כשרים, יש מצווה לקדש את השם, והקדיש זה מצווה דאורייתא. אבל לפני המצווה יש עוד מצוות שמקיימים באמירת הקדיש, וזה הרשימה שאני קורא. אז יש לי לפחות 30 מצוות לפני כל קדיש. וכמה זה נחשב במצוות? 216,000 מצוות 460. כל פעם. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, למרות שזה היה באונס, שאני כאילו מעכב אתכם, יש חלק לא מבינים מה עשיתי, מה קרה, מה פתאום הוא משתלט פה על הזמן וזה, אבל בכל אופן מגיע לכם שכר כמוני, בגלל שאפילו שאתם לא הייתם כל כך מעדיפים את זה, מגיע לכם שכר. למה מגיע לכם שכר? תשמעו למה. כשזמרי נכנס לאוהל עם אותה גויה, עם ישראל התחייבו כליה. למה? בגלל שהם ראו מעשה ולא מחו. וכיוון שהם לא מחו, אתם יודעים, אומר האבן עזרא, אם יש גנב ואחד רואה אותו גונב והוא לא מעיר לו, הוא גם גנב, כי הוא מסכים על המעשה, כאילו שותק. הם לא מחו, מגיע להם כליה. ולא חיליתי את בני ישראל, הייתי צריך לחלות אותם. בזכות פנחס לא. למה? אז למה בסוף ויתר הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים למה? כי כשפנחס נכנס ועשה את המעשה, הם גם שתקו והם לא מחו בו. אז הם תיקנו את זה שהם לא מחו בזמרי. כשזמרי עשה מעשה הם שתקו, הם התחייבו. וכשבא פנחס ועשה מה שצריך לעשות, הם גם לא מחו בו. אז הם תיקנו. אז רואים שכשלא מוחים במקום שאפשר היה אולי למחות ונעשה מעשה נכון, מקבלים שכר על זה. אז ששתקתם בשעה שאני מכוון, אני מלמד עליכם זכות בשמיים, יתנו לכם 216,460 על כל קדיש שהיה פה. איזה רווח עשיתם היום. הקדשתי בתוך בני ישראל, הגענו ל-216,000. בוא תראה את הרשימה. ברשימה כל אות זה תרי"ג מצוות.
כשאני קורא את זה אני גם מקיים מצוות תלמוד תורה. ובתלמוד תורה מקבלים על כל אות תרי"ג מצוות. תראה כמה מצוות יש. ולא תחללו ונקדשתי. עכשיו, והלכת בדרכיו. אבו גודל אלוהינו, הוא קורא ואנחנו עונים, אנחנו מקיימים אבו גודל אלוהינו, נכון? אנוכי השם אלוקיך. אנחנו מודים שהקדוש ברוך הוא יתגדל ויתקדש הוא השם אלוקינו. אני מקיים מצווה של אנוכי, אני מאמין. לא יהיה לך אלוהים אחרים, נכון? יש פה מחיית עמלק בקדיש, נכון? אז לא יהיה לך אלוהים אחרים. את השם אלוקיך תירא אני מקיים, ואהבת את השם אני מקיים. כל המצוות שכתובות פה אני מקיים בקדיש. עכשיו כל אות, תספור כמה אותיות, תכפיל בתרי"ג, תגיע למספר הזה. יש ובחרת בחיים? כן. איפה בקדיש יש ובחרת בחיים? כשאני אומר, נתגדל, תקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שיהיה קיום של תורה ומצוות. וזה הבחירה שאני בוחר בחיים. אני בוחר בחיים? לא. אם יש אלוקים, הוא יתגדל ויתקדש, אני אוכל לקיים את התורה. אז אני בוחר בחיים. ושיוויתי השם נגדי תמיד הקדוש ברוך הוא נגדי. אני לא מזלזל, הרב אולי גם, יש לו חלק הרבה בי גם, רק שהרב ידע. אני אמרתי שאתה מזלזל חלילה שלום. אני אמרתי אפילו מי שהרגיש אנוס, מגיע לו שכר. גם לסתום את הפה. לא, תמוד, צריך ללמוד. בשביל מה אני עצרתי והסברתי? לא עוד מצוות, המילים האלה לא עוד מצוות. נקית אותם. אדם צריך לדעת, אתה רואה יש פה כל דבר, יש מרבה, בקש שלום ורודפהו, יש למה רבה על כולם, יש פה הרבה מצוות שאתה מקיים. זה מתחיל, יש ספר שקוראים לו כאשר צבא השם? כאשר צבא השם? כאשר צבא השם. כל הספר אומר כל המצוות שצריך לכוון לפני שעושה. פעם החפץ חיים היה בעגלה והיה איתו החתן שלו. החתן שילם לעגלון והם ירדו. שאל אותו החפץ חיים, מה התכוונת כשנתת לו את הכסף? הוא אומר, לשלם לו מה שמגיע. ולא חבל, הפסדת. היית מכוון, ביומו תיתן שכרו, לא תגזור, לא תעשור. אתה מבין? כל המצוות ששייכות בזה, אתה יכול להרוויח, כי אתה מקיים מצווה. אתה מכבה את האור עכשיו פה? איזה מצווה אתה מקיים? שבת, עבודה. שלא להפסיק. בכל דבר אתה יכול. קיבלת עץ, לכתוב צ'ק. איזה מצווה אתה יכול לקיים עכשיו עם העץ? מה? זה כן. אבל מה אתה יכול עם עץ? בלי צ'ק. יש לך עץ, סתם עץ. אתה יכול לקיים את המצווה? מחר יהיה בעץ בניזה. אתה כותב עמלק ומוחק. קיימת מחיית עמלק. מי עשה את זה? אבל כל דבר אתה צריך לראות. זה המטרה שבאנו לעולם. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. בואו תזכו, תקחו. אבל אם אתה לא מתכוון לקיים מצווה שציווה הבורא, אז אתה עושה מנהג הארץ, אתה עושה כל מיני דברים, זה לא מצווה. אמנם יש מצוות שבדיעבד אומרים שהן מתקיימות גם אם אתה לא מתכוון. נגיד קריאת שמע בתוך התפילה, אז ברור שאתה לא קורא סתם. אבל זה בדיעבד. אבל מצוות שלא מתבאר בבירור שאתה עושה את זה כעולם עושים, אתה לא מקיים שום מצווה, צריך לחזור לעשות את המצווה. כתוב גמרא, צריך לחזור כתוב. סימן סמך, סעיף ד' סייעתא דשמיא. ותשיגו את הספר כאשר ציווה השם. זה יהודי שכתב מפה, נכון? ממונסי. לא ממונסי, מלקווד. כן, אפשר את זה באנגלית וגם מדהים, מדהים. מדהים, אתם הופכים להיות עשירים גדולים. כן, כן. יכול להיות שאדם חי 30, 40, 50, 60 שנה ולא קיים מצוות בודדות. מפחיד. בודדות, למה הוא לא התכוון? מצוות צריכות כוונה.
לכן אנחנו מקפידים על כל דבר. וגם ברכות. אתה רואה? ברכות צריך להתכוון, אם אתה לא מתכוון, אתה מזלזל. ולא רק שאתה מזלזל. Pressuring the guy to do something. Pressuring, I'm pressured. הרב ביהודה צדקה, זה חסר לי. כל יום חייב ב100 ברכות, נכון? זה דאורייתא, לפי הסמ"ג. ואם הוא לא מקיים 100 ברכות, אז 100 ברכות זה ב70 שנה בדיוק, זאת 2.5 מיליון ברכות. זה רכבות של ברכות. אבל שמה בודקים כל ברכה. הוא אומר, יכול להיות שב2.5 מיליון יהיה לך אולי שקית. אולי של כיפור, אולי של ראש השנה, יש שם איזה ברכות שהתכוונת ממש. כל השאר, זרקת אותם, צריך לגמור את התפילה, צריך לגמור את התפילה. אתם מבינים? צריך להיות רציני, יהודי זה שם סומך עלינו, עם סגולה, בישראל סומך התפעל. נכון? אתה תלמד טוב, תלמד הרבה תורה. איזה מצווה אדם? תגיד לאבא, עד גיל 13 אני רוצה לגמור את כל התלמוד בבלי, את כל הש"ס. אמן. תגיד לו. אחר כך יהיה לך כלה, יביאו לך כלה צדיקה מיוחדת. כן? בילדים להשקיע, אפילו לקחת חונך. אם צריך לבזבז כסף זה עליהם. לא לסמוך שהוא יגדל ככה והוא יהיה טוב, לא מספיק. ספילה כתורה, כמו שור שמאכילים אותו ככה. כמה שאפשר להכניס יותר כשהם קטנים, זה הכל ככה. איזה מצווה אדם מקיים כשהוא הולך לעבודה? כן, זה שיהיה... מצוות בזעת אפיך תאכל אך. זה השתדלות שהיא כללה. שהיא כללה. בזעת אפיך תאכל להם זה כללה. זה חוסר ביטחון. כן. רוצה לעשות תמונה עם הרב. בבקשה. להשאיר את זה למעלה. מחר אנחנו באים לשחר, למעלה. את זה למעלה.